כולם, משה קוניקוב, טיפים, קרב מגע ולחימה. מה שאני עושה פה, אני נותן קודם כל ג'אב עם היד הקדמית ומרפק עם היד האחורית. אז עוד פעם אחת מפה. ג'אב, אני מכניס את הכתף פעם לתוך המכה, ועם המרפק אני טיפה מצמצם פח. אחת, שתיים, שומר פנים, כל הזמן היד למעלה. אחת, שתיים, אחת, שתיים. מקווה מאוד שלא תצטרכו להשתמש בזה, אבל אם כן תעשו את זה לצד הטוב ביותר. אני אשמח מאוד לשמוע את התגובות שלכם על הסרטון. מוזמנים להשאיר אותם כאן למטה. ניפגש בסרטונים הבאים, ועד אז אני משה קוניקוב, טיפים, קרב מגע ולחימה.